הזוהר הקדוש דף היום אישור השקפה, אנחנו עומדים בפרשת מצורע, אותיות י"ט עד כ"א. בעוד שהיו הולכים, פתח רבי אלעזר ואמר, הם למדו בלילה, הגיע הבוקר, התחילו ללכת בדרך השם. כתוב, ויעקב הלך לדרכו ויפגעו בו מלאכי אלוקים. שואל, הוא הלך לדרכו לקראת אביו, הכוונה לקראת מדרגת יחידה, כדי לנהוק ממנה. אז למה כתוב, הוא שואל, ויאמר השם אל יעקב, שוב, סליחה. אז יעקב היה הולך לקראת אביו. בו הוא רואה, כל זמן שיעקב נמצא אצל לבן, לא דיבר עם הקדוש ברוך הוא. אומר, למה? הרי אנחנו רואים שאמר לו, שהתגלה אליו השם, ויאמר השם אל יעקב, שוב אל ארץ אבותיך ולמולדתך. מה ההבדל שאומר ליעקב, אגב כך, שוב אל ארץ אבותיך? היה אמר להגיד לו, לך מלבן, כמו שאמר לאברהם אבינו. למה לאברהם אבינו הוא אומר, לך לך מארצך וממולדתך, וליעקב כן אומר לו, לאן הולכים? התשובה היא, שכשאנחנו רוצים לבנות קו ימין, דיינו אמונה שלמה, כמו אברהם אבינו, ולא מעורב בשמאל בכלל, במה שרוצים לבנות, אז לא אומרים לאן. זה אמונה שלמה, למעלה מהדעת, הכל. לכן שם לא אמר לו אפילו לאן. אבל כאשר בונים קו אמצעי, אז צריך לערב גם את השמאל, השמאל צריך ידיעה. כתוב לאחר מכן, אז הוא אומר, כתוב, והוא אומר, השם אל יעקב שוב אל ארץ אבותיך או למולדתך. הוא אומר, נכון, אבל זה היה בסוף. זה לא היה כל הזמן שהוא היה עם עשיו, זה היה כבר כשהוא היה בסוף, ורצה כבר לעזוב אותו. רצה להיפרד מלבן, כשנפרד ממנו באו כנגדו אלו המלאכים וליוו בדרך. אז זאת אומרת שזה היה כבר, אחרי שכבר הייתה לו החלטה, הוא עוזב, אז הגיעו המלאכים. לאחר מכן שואל, כתוב ויפגעו בו המלאכים. ולמה ויפגעו? צריך כתוב ויפגע במלאכי אלוקים, שיעקב פגע בהם. מהו ויפגעו בו? הוא משיב. אלא הם באו להיכלל בו. למה? אומר, כי הם באו המלאכים האלה מצד הגבורה, שכתוב מלאכי אלוקים. אלוקים זה צד הגבורה. וראה יעקב מצד אחר מלאכים של רחמים, ונכללו בו ביעקב מלאכי רחמים ומלאכי דין. כי יעקב הוא קו אמצעי. אז בתחילה כתוב מחנה אלוקים, שהוא אחד, אחר כך כתוב, יקרא שבמקום ההוא מחניים. שהיו שתי מחנות, של מלאכים מקו ימין ומלאכים מקו שמאל. מה זה ויפגעו בו? שהוא קו אמצעי. ויפגעו בלשון רבים, גם מלאכים של קו ימין וגם מלאכים של קו שמאל, וזה מורה לנו שיעקב הוא בבחינת קו אמצעי. כתוב היצר ראשון, שהוא עשיו אדמוני. אומר, אם נפרש מדוע יצא הראשון שהוא אדמוני, אולי נגיד, שיעקב היה ראשון לזריעה, ועשיו היה שני, אז הוא שני לזריעה, הוא אומר לו, אי אפשר לומר ככה, אם היינו רוצים להגיד שהוא רק יצא ראשון, אבל הוא לא היה ראשון לזריעה, אז לא היינו צריכים לומר, ויצא הראשון עם ה' הידיעה, רק יצא ראשון. ויצא ראשון, אדמוני, מה זה הראשון? הראשון זה הוא ראשון לזריעה. אז עדיין אין לנו תשובה, מדוע יעקב מקבל את הבכורה? אז הוא עונה, כי הוא ראשון במחשבת יצחק בית הזיווג. והמחשבה בית הזיווג פועלת. יותר מזה, צריך לומר, שאם עשיו נכנס ראשון, אז הוא היה צריך לצאת שני. אז למה הוא יצא ראשון? זאת אומרת שהוא לקח דבר לא שלו, כי הכל צריך לפעול לפי המחשבה. אז אם המחשבה שלי הייתה לקפוץ, והתכופפתי, זה התנועה הראשונה שעשיתי, זה לא אומר שאני לא צריך לקפוץ. שלקפוץ זה הבכור, אפילו אם הוא בשני. כי הרי המחשבה היא קובעת, והמחשבה הראשונה הייתה, אני רוצה לקפוץ, בגלל זה אמרתי, טוב, אז אני אתכופף. אז קודם כל אני אקבל כוח להתכופף.
אז אם אני הולך לקחת כוח להתכופף, ואני זורע בי את הכוח להתכופף, סליחה, אז זה כדי לקפוץ. אז מה נכנס ראשון? מה? לא. עשיו, כוח ההתכופפות. נכנס שני, כוח הקפיצה. אז לכן, מה צריך להיות קודם? אני צריך לראות את עצמי קודם למעלה, אחר כך אני ארד. ופה ראינו הפוך. זאת אומרת שמותר לקחת לו, כי זה לא שלו. לכן, אבל פה המסר הגדול, שהכוונה בעת הזיווג, היא זו שקובעת מה חשוב יותר. לא מה שיוצא, אלא הכוונה בעת הזיווג. כך המחשבה שלנו, הכוונה שלנו היא קובעת. ראינו את זה גם בסדר העולמות, שמחשבת הבריאה היא קובעת הכל. לעתיד לבוא אומר בית האי, קראו לירושלים כיסא השם, ואור הלבנה כאור החמה, ואור החמה ישבעתיים, אז אנחנו נראה באמת שיעקב גדול מעשיו, ויעבדו חעמים, ואז ביום הוא יהיה השם אחד ושמו אחד, ברוך השם לעולם אמן ואמן, אם לא השם לעולם אמן ואמן. עד כאן, שור הזה.